הציד חיוני להישרדותו של חתול הבר. אומנם חתול הבית אינו צריך לצוד אלא לשם התרגול, אך כמו דודניו הפראיים, האריה והנמר, הוא צייד מזהיר. לפני שבני משפחת החתולים טורפים את מזונם, יש לחתול בר זה למשל הרגל מוזר. הם מהלכים וסובבים סביב המזון אלא אם כן הם מורבים. הם מהלכים זמן מה כאילו הם חשים צורך להרגע מהמתח הנגרם עקב הצייד או הרעב. ואז, כמו נמר זה, הם ניגשים לאכילה במקום סמוי. הנמר הוא הגדול מבין חתולי הבר הקיימים בארץ ישראל. אורך גופו כמטר וחצי, אורך זנבו כחצי מטר, ומשקלו מגיע ל-80 קילוגרם. הנמר מצויד במערכת מפותחת של 30 שיניים, וניביו מסייעים לו בשיטות הצייד השונות. אומנם חתול הבית אינו צריך לצוד אלא לשם התרגול, אך כמו דודניו הפראיים, האריה והנמר, הוא צייד מזהיר.